עשויים מחומרים אקולוגיים שומרי סביבה. רק אז אולי תאמין להם. עדיף לך לקנות שמני שמנים אתרים, לערבב אותם עם טיפת מים, שיש להם חומר חזק של ריח אם אתה כל כך אוהב. ואתה לא חייב שהכביסה תהיה בריחה טוב מהשלב שהיא יוצאת. אתה יכול לקחת את הכביסה, לקפל אותה, ואני מציע לכם, ולשים עלים ספוגי ריח, או קושקול אקולוגי, או סבונים ללא סבון, שמפיצה לך, שימו את זה בין בגד לבגד, ולא תצטרכו את מה שמסרטן, או מה שמשפיע לכם על הגוף. תזכרו, שמפו לשיער, משחת שיניים, סבונים לכל סוגיהם כמעט. כל הקרמים שאישה שמה על הראש, מחליקי שיער, צבעי שיער, כל אלה צרות צרור של אלומיניום. האלומיניום הוא החומר שאיתו הם פועלים נגדך. ברגע שאלומיניום הזה, אתה אוכל עכשיו במבה עם אלומיניום, בסדימת, כל אלה נמצאים באריזות אלומיניום. ונשמרתם מאוד מאוד לנפשותיכם. אני פה נשלחתי בשביל להציל לכם את החיים. אל תיקחו את זה כאיזשהו גחמה, אל תיקחו את זה כשיעור חביב, אל תיקחו את זה כמשהו שנחמד להעביר איתו זמן, תיקחו את זה לחיים שלכם. להציל אותם, תצילו את החיים שלכם. למה אתם צריכים להציל את החיים שלכם? כי היום המלחמה נגד עם ישראל היא נמצאת על פני השטח. היא נמצאת בכל מקום. כשאתה מחזיק טלפון כזה ליד האוזן. אני אמרתי את זה בשיעורים קודמים, טוב להגיד אלף פעם. סביב כל אחד ואחת מאיתנו השם ברא צלם. בצלם אלוקים ברות. מהו אותו צלם? הצלם הוא עילה המקיפה אותנו. זה האור המקיף שמקיף את האדם ושומר עליו. עכשיו, התרחקו מכל המאכלים, אני אומר לדליה, מכל המאכלים המתועשים. תתרחקו מבמבה, מביסלי, מכל מה שנקרא א' ס' מ'. אוסם זה סמך מם. אותו דבר החברה המרכזית למשקאות קלים, בקולה, בקולה זה תרופה, שבכל קולה אחת יש לפחות 6 כפיות סוכר. הכפיות סוכר הם, אתם יודעים איך תא סרטני, שלכל אדם יש בגוף תאים, ותאים יכולים אצל כל אדם להתפתח תאים סרטנים. זאת אומרת, למה מגיעים המחלות האלה? קודם כל ממה שמזינים אותה. אם את עכשיו מאשנת קופסה בליון, את מזינה את התאים האלה, נותנת להם מזון לצמוח. אם אתה או את נותנים חוץ מהסיגריות קנאביס, אוי ואבוי לשניכם. ואם אתם לוקחים אלכוהול, או אם אתם לוקחים במבה, או אם אתם לוקחים קולה, אז הסוכר והחומר שמעורבב בקולה מאיץ ומגדל תאים סרטניים. זאת אומרת, אם מישהו יש לו קרוב חלילה עלינו שחולה במחלה הזאת שהתפתח אצלו גידול, תדעו שניתן בהחלט להיפטר מהגידול. תפסיקו לתת לגידול מזון, אז הוא ימות, כי הוא חי על מצע. מצע, כמו שצמח גודל, זה אותו רעיון, כמו הצמח, כי האדם הוא עץ. עץ השדה הוא, זאת אומרת, כמו צמח. אז זאת אומרת, מה שצומח אצלך, זאת אומרת, פתאום צמח לך גידול. למה זה נקרא גידול? הרי גידול זה דבר חקלאי, לא גידול חקלאי, למה קוראים לזה גידול? כי זה גודל ממשהו שמחיים אותו. מחיים אותו גם מחשבות רעות, שאתה חושב בדוחדך ודיכאון, אתה נותן לדבר הזה לגדול. כי השם אומר, מה אני צריך אחד כזה מדוכא ולא שמח, נותן לו הכל. נותן לו חיים, נותן לו הכל, והבן אדם מדוכה. עכשיו, לא כלפי חוץ. עכשיו, בשביל זה אומר לך, בחודש אדר, במיוחד אדר א', שיש לך שני אדר, תרבה בשמחה, כי
כי השמחה הזאת הורגת את התאים הסרטניים שפיתחת אתה בעצמך במחשבות המדוכדכות שהיו לך כל החיים. ומתי אתה אוכל אותה? כי אומרים שנכנס אב, תשעה באב, זה אותו תאריך, או חודש אב, שעם ישראל היה עם המרגלים, ובמדבר המית את כולם, ואז הוא אומר, תשמע, יש לכם גזרה לדורות. זאת אומרת, הגזרה לדורות חודש אב אומרת ככה, שבחודש אב ממעטים בשמחה, עכשיו, וניתנה, וחודש תמוז שבא לפניו, ניתנה לשטן לעשות בו לפי החשבון שהוא מצא מה לעשות איתנו. אז עכשיו תרבו בשמחה, כי אתם הרבה זכויות. אבל חכו, זה לא הכל. אני מתנצל אם אני מדבר קצת בזה, אני פשוט רוצה להציל כמה שיותר. רוצה, אבל לא, זה לא תמיד יוצא. אז תדעו, התחלנו, אמרנו ביום יום, דיברנו על ההפקעת כביסה. כשאתה הולך לישון, אם שמת סדין, אתה מריח ריח של כביסה, תיזהר. כי באמצעות הריח שאתה נושם כל הלילה, כי אתה שמת סמיכה או את הסדין המריח אל הציפית, אתה נושם חומרים שלא רק שהם מסרטנים, הם עושים לך המון בעיות במוח. ומסתנחרנים עם הקרינה שיש באוויר שעוד לא נגעתי בה. עכשיו תראו, אז אמרנו, שימו לב לדברים הפשוטים שסובבים אותך. הסבונים, החפיפה, החומרי קוסמטיקה, הג'לים למיניהם, אחר כך תיגש לקפה של הבוקר. החלב שלך מפוצץ בצרות. הנס קפה לך תדע. הבאנו כבר שיש ג'וקים בנס קפה, נכון? מרבבים ג'וקים, וזה קשר למהדרין. דיברנו, הבאנו הוכחות. עכשיו, כשאתה בא לאכול, תיקח אפילו לחם בתוך, שנקרא לך לחם בריאות. אין לי מילה כזאת בריאות, אבל בוא נגיד לפי מה שאנשים חושבים. לחם של בריאות. אתה מסתכל, אתה הופך, תקחו את כל הלחמים הכי בריאים, תהפכו אותם רגע, תסתכלו, מה זה E500, E400, E300, תקחו לכם רשימה, תגדילו, תלמדו אותה בעל פה. אני מציע לך, כל אחד ואחת מאיתנו, איפה שאתה רואה E, אל תאכל, אל תשתה, אל תקנה. אני הרבה מוצרים לא מכניס, לא קונה, רק בגלל שיש E. E400, E500, E-ג'וקים, E-סרטנים, E-כל המחלות. אז זאת אומרת, קנאביס, אין דבר כזה קנאביס רפואי. לא היה, ואני אסביר רגע משהו על הקנאביס. איך הוא נולד בכלל? קנאביס זה מילה מעודנת למה שהערבים קוראים חשיש, נפס, סם המוגדר ככה, סם מסוכן, סם ממכר, סם שגורם נזקים, סם, שאני אתן לכם פה את הרשימה, אני אעלה אותה בעזרת השם, כמה נזקים יוצר העלה הירוק הזה, כמה נזקים, דופק בשכל, דופק, בנס קפה של רוב החברות הגדולות ישנם ג'וקים. רוצה שאני אראה לך? אני פרסמתי את זה אצלי בעבר, נראה לך כולכם, כי עוד אין לנו אולפן, כי אין לנו מספיק תרומות, בעזרת השם יהיו, ואז אני אוכל לעשות לכם הצלת חיים ממש. תראו, כדאי שתעקבו אחרי השידורים, אני לא מוציא מילה מהפה, רופא, הנה, וואלה, בריאות. תסתכלי. תסתכלו בכלל, אני לא יודע, אני יכול להראות את זה פה ב... רופא מזהיר שיש...